פלוני רבעו לאונסו, הוא ואחר מצטפים להורגו. תראה, בן אדם הזה היה אנוס, ואז הוא כאילו לא מעיד שום דבר על עצמו, ולכן אין שום בעיה שהוא יעיד לרצונו, במיוחד שזה לרבעו, שזה משהו שהוא באמת אנוס. ולרצונו, אז רשע הוא, והתורה אמרה, אל תשת רשע אל. רב אמר, אדם קראת זון, אדם עושים עצמו רשע, ואחר כך ממשיכים קצת, זה נבחן לאורך מקרים שונים, האמירה המיוחדת של רשע. הסוגיה הזאת מפגישה אותנו עם פערים קצת, בין אמירות פה, שהן אמירות משפטיות, הלכתיות, שהן אושיות המשפט במובן מסוים. לבין אולי המשפט האזרחי, או ההיגיון הצרוף, או... ואני לא יודע עד כמה מנסה לגשר על הפער, או ללמוד מה... אבל בהחלט יש פה היבטים שונים. סוגיה עמוקה, גם התפיסה השיפוטית, וגם היבטים פסיכולוגיים, וגם... זה הרבה דברים, הרבה מונחים בתוך הקטע הקצר הזה. יש פה כבר ארבעה מונחים. אחד, שהכל עומד בבסיסו כרגע. למרות שהוא לא מוזכר פה במפורש, הוא מוזכר במפורים אחרים, אבל פשוט כמו שנראה בהמשך, נראה שזה אמירת המוצא של הסוגיה בפי רב יוסף. זאת אומרת, עדות שבטלה במקצתה בטלה כולה. אחר כך יש אדם קרוב אצל עצמו, שזה גם כן, רק כאמירה, כמונח, אדם קרוב אצלו. כבר אתה, אחר כך אין אדם עושים עצמו רשע. האדם ועצמו פה, אני ועצמי פה מתנהלים באיזשהו, אם אני משים עצמי רשע, או אם אני קרוב אצל עצמי, מי זה האדם ומי זה עצמו פה? בעצם יש פה אמירה אמביוולנטית, מעצם האמירה הזאת, אחרי שאנחנו כבר רגילים ונתנו פרשנות מקומית בסוגיה, אבל רק לכתוב את המושג הזה, אדם קרוב אצל עצמו, זה מקום להתגדר בו. מהו אותו האדם קרוב אצל עצמו? האם יש פה דווקא איזה ריחוק? שהנה האדם ועצמו, ויש פה כבר איזה משהו שאפשר להגיד, לחיל לשם קרוב, הוצאנו את האדם מעצמו, והוא כבר קרוב אצל עצמו? הוא בן דוד של עצמו, או ההפך, דווקא להגיד שאדם קרוב אצל עצמו, כמו ל... אותו דבר אין אדם עושים עצמו רשע, תכף נבחן קצת את הדברים האלה, מה היחס ביניהם, ואיכשהו באופן שניהם מובילים לאיזשהו יחס אחר לאמיתת מוצא של עדות שבטלה כולה, וזה מביא אותנו לפלגין הדיבורה. זה הדבר המופלא הזה יחסית, לכאורה של פלגין הדיבור. אז שני דברים שאנחנו נעשה תכף לראות, אחד זה לגבי אין אדם עושים עצמו רשע. דבר לא פשוט להגיד שאין אדם עושים עצמו רשע. לכאורה הקלאסיקה וההיגיון ההתחלתי, המשפטי, הוא שאם יש לנו איזשהו מאורע, נגיד סכסוך שכנים, ידוע קולני, פתאום אחד מהם נמצא מוטל ללא רוח חיים בחצרו, ישר מגיעים לזה, מודה. לא, תביאו עדים שזה. הוא מודה שהוא רצה. אז מה, האדם הזה הוא קשר לעדות? האדם הזה הוא צדיק כי הוא מודה. אז הוא מודה באשמה. אחר כך בהיעדר הודעה אתה מחפש ראיות מסביב. אבל כשאדם יודע, כמו שבהמשך נגיד את זה לגבי ממון, הודעת בעל דין, כמעט דין דם. זה קודם כל, כמו כל הרגליים מובילים, ואדם מודה, אז למה לא לקבל את ההודעה הזאת? מאיפה מגיעה האמירה שאדם לא משים עצמו רשע, שאדם לא יכול להודות, אם ניקח את זה טיפה יותר רחוק, אדם לא יכול גם כלפי עצמו להתוודות וכל, איך... נבחן את זה, זה בוודאי עומד פה בסוגיה. והאמירה השנייה שממנה מגיעים אל פלגיל הנדיבורה, שגם זה דבר שהוא לא עומד בהיגיון ההתחלתי. אחר כך אנחנו מלמדים את ההיגיון שלנו לחשוב אחרת, ודרך התורה רואים דברים נוספים. וגרון שיש איזו אגדה, ואתה לוקח או לא לוקח את האגדה הזאת, איך אפשר לחלק דיבורים, שוב, עוד לפני שאנחנו נכנסים לגדרים ולפורמליות, זה מוגדר כעדות וככה, ולכן עם החשבונות האלה שאנחנו עובדים איתם, צריך קודם כל להתחיל עם איזשהו היגיון ראשוני, ואחר כך לשפר אותו אולי, אבל היגיון ראשוני לא מקבל, כמובן,
את היכולת שאדם מספר סיפור, ואנחנו נגיד לו, לגבי... אני הלוויתי, אחד בא ואומר, פלוני הלווה בריבית. נכון? הוא אומר, לי הלווה בריבית. אז אם אתה לא יכול לקבל את הלי הלווה, אז אל תקבל שהוא הלווה בריבית. כלומר, לחלק דיבור זה, זה פלא מסוים, וצריך לראות איך אנחנו, מאיפה מגיע או מה הוא רוצה ללמד אותה. כאן זה להתחלת הסוגיה, איזשהו הגירוי הראשוני. נתחיל לראות את הסוגיה קצת, יש פה בעיקר מחלוקת רש"י רעבד, אני בונה על זה שראו את זה בשיעורים, אז אנחנו רק נחזור עליהם בקיצור, ונראה את הקושי אולי בשיטת רש"י, ואיזשהו יסוד שיוצא מפה על פי שיטת רש"י, בהבנה של הסוגיה, ובכלל בגדרי עדות ובחיים גם אני חושב ש... אדם קרוב אצל עצמו, ואין אדם עושים עצמו רשם. התחלת הסוגיה היא ימים ראשי רב יוסף. גם פה יש מקום קצת להתלבט, אם הוא רוצה להגיד את החלק הראשון, את השני, מה שרת את מה, האם הוא רוצה לחדש שכשהוא אנוס, אז הוא, שזה לכאורה פשיטה. לכאורה, האמירה של רב יוסף היא על הדיוק שהוא מדייק ככה, לרצונו, רשע הוא, והתורה אמרה, אל תשאת רשע עד. ופה, גם שיש מחלוקת אחרונים, איך להבין את רב יוסף, נראה שיש פשט פה באמירה של רב יוסף. נשאל את זה אולי בצורה של נפקמינה, ואז אותו רב יוסף אומר שרשע הוא, האם הוא באמת תכוון שהוא, האם בהמשך הסוגיה הוא יחלוק על הממרה הראשונה של רבה, שאדם קרוב אצל עצמו, או יחלוק על הממרה השנייה של אין אדם עושים עצמו רשע. כלומר, האם לפי רב יוסף הוא אומר שאדם עושים עצמו רשע, ואז הוא יהיה פסול גם בעדויות אחרות, כי אם הוא הצליח להפליל את עצמו, כרגע זה נראה רחוק מאוד. עד שלא נלמד את שיטת רש"י כרגע, זה נראה רחוק מאוד. ויותר נראה, ולפי זה אגב, אם נגיד שהחידוש של רב יוסף, שאדם יכול לשים עצמו רשע, ואז הוא יהיה מרשיע את עצמו באמת גם בעדויות אחרות. וכן, הנה, אדם יכול להודות, כמו שבממונות, גם באיסורים וגם... לפי זה לא יהיה לנו לכאורה התייחסות של רב יוסף למימר הבאה, שהגמרא אומרת, בא על אשתי, פלוני בא על אשתי, לפי רב יוסף, במקרה כזה, יכול להיות שבאמת אין לנו התייחסות של רב יוסף, כי הוא לא אמר שום דבר, הוא רק אמר לגבי רשע, פה הוא לא רשע, פלוני בא לאשתי, זה, אין פה שום רשע, ולכן יכול להיות שדבר כזה, הוא יכול להעיד, לא יכול להעיד. יותר נראה שרב יוסף בא להגיד, מה? מהגמרא אין רמז לזה שזה קשור. שמה? מהגמרא יש רמז לזה. שהממרה הזאת קשורה עם רבי יוסף? זה נראה שזה מקרה אחד שהולך להיבחן בשלבים שונים. אני, אשתי, ממוני, נראה כן שיש פה איזשהו מבחן. מהלך הסוגיה עצמו, אפשר לחלק, מהלך הסוגיה עצמו כן מראה שיש פה איזה מקרה אחד שמתגלגל ונבחן, והוא נקרא בשמו, פלגין הדיבורה פה. לכן, עוד פעם, יש ראשונים אחרים גם שאומרים אחרת, נראה פשטות שרב יוסף כן בא להגיד פה את האמירה שלדבריך, צריך להוסיף פה את המילה, אבל היא די מובנת פה, לדבריו רשע הוא, והתורה אמרה, ולכן אי אפשר לקבל את עדותו. לא שהבן אדם הזה רשע, כאדם עושים עצמו רשע במקומות אחרים. אדם שבוא בבית דין ויודע, אני רצחתי, לא אי אפשר להפליל אותו על פי, בטח לא להוציא אותו לאור. אלא כאן, אם אתה רוצה לקבל את עדותו, אתה צריך לסמוך. לדבריו רשע הוא, והתורה אמרה, ולכן אנחנו לא מפלגין על דיבורה. ועדות שבטלה מקצתה בטל כולה. ולכן גם לגבי אשתו. אז נכון ששם, אפילו שזה קצת יותר רחוק, כי הוא לא רשע, אבל הוא קרוב. ויכול להיות שפסול קרוב יותר. אבל עדיין, ממשיכים עם זה. אולי לגבי שורו, שם זה יעצר. אבל רב יוסף בהחלט סובר שלא אומרים פלגין על דיבורה, או במילים החיוביות, עדות שבטלה מקצתה בטל כולה, וגם פה וגם באשתו, עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה, ואי אפשר לקבל את עדותו. זה... יכול להיות שיש פה איזה גדר קצת ביניים, נניח אותו לרגע, שכן רבי יוסף אומר, לא, אני לא בא להגיד רק בגדרי עדות, עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה. ולכן אל תקבל את זה. אתה לוקח את העדות הזאת או לא לוקח את העדות הזאת. אלא הנה חינם, הוא רשע. הוא רשע ולכן לא מקבל את העדות הזאת. אני לא אומר, אני לא יכול להכניס את זה לבית משפט. כי יש פה איזו סתירה פנימית פרדוקס. אני מכניס את זה, אבל נמצא שהוא רשע.
אמנם אני לא אגיד שהוא רשע, שאדם עושים עצמו רשע גם לעדויות אחרות, ונתתי עליו את החותמת, רשע, עכשיו הוא פסול לעדות מכאן ואלה. אבל באמת יצא פה, לעניין דין זה הוא רשע שהוא לא יכול להעיד. זאת אומרת, התחלנו את התהליך, רק נעצרנו כי יש פה איזה רשע שמעיד, ולכן לא קיבלנו עדות. לא שאין פה עדות, יש פה עדות פגומה. כלומר, ולכן, כן לרב יוסף יש פה גם אמירה, לא רק לגבי משים עצמו רשע, אבל לא משים עצמו אובייקטיבי שבזה הוא נחלק באופן כללי בש"ס, הם אומרים אין אדם משים עצמו רשע. זה יש קונצנזוס. מה? אני מבין, אמרתי את זה בהתחלה. נראה לי לא הגיוני להגיד את זה בסוגיה פה. זה לא נראה לי פה, פשט הסוגיה. ולכן, בואו ניקח את רבי יוסף רגע כאיזשהו עמדת מוצא בסוגיה, שמביא לנו את מה שהראשונים מביאים פה ממקומות אחרים, בש"ס, בירושלמי, את ההיגיון הזה של עדות שבטלה מקצתה בטל כולה, אם זה קאט של עדים, ששם אדרבה זה יותר רחוק שם להגיד את זה, כי שם יותר קל לפלג, שניים עדים אמרו ככה, אחד נפסל, אז עקרונית הרבה יותר קל להגיד שתתקיים בשאר בעדים. כי יש פה שניים קשרים, ואחד, ובכל זאת אמרנו שמה שמקיש שניים ושלושה פעם, אז ועדות שבטלה מקצתה בטל כולה. ואחר כך מביאים מקרים נוספים, שמהם עשוי להשתמע, ומי שיחלוק על זה יצטרך להסביר את המקרים האלה, לא נעשה כרגע את העבודה הזאת עכשיו, אבל שעדות שבטלה מקצתה בטל כולה. וההיגיון אומר לכם שאם שניים חתומים על השטר, אחד חתום, שניים חתומים על שטר, שראובן הוריש לשתי בניו או לשני אנשים, והם חתומים ונמצא שהם קרובים לאחד, יש היגיון להגיד שעדותם בטלה ואי אפשר לבוא ולחליק מה שאפשר לשים אפשר מה ש... כי יש פה עדות, והעדות בצד הראשוני, המחשבתי של, שוב לא בהיבט העל, להגדיר את זה כאיזה חוקים אוטונומיים שפועלים על פי... בהיבט המשפטי ההגיוני, האנושי שלה, אתה צריך לראות אם אתה נאמן או לא נאמן, וצריך סיבה מאוד טובה, ואולי תימצא פה, איך לחלק עדות לשתיים, איך... אבל רבי יוסף, הנה חינם, זה מה שהוא בדיוק רוצה להגיד. שאם אדם בא ואומר על עצמו, ואולי גם על קרובו, והוא לא יכול להיות נאמן לגביהם, אז עדות שבטלה מקצתה בקטן כולו ולא אומרים על פלגין הדיבור. ועל זה פה רב בא רב לחלוק, והוא אומר את זה בשתי פעימות, והגמרא לוקחת את זה לפעימה שלישית. רב אומר, אדם קרוב אצל עצמו. אחר כך הוא אומר, אין אדם משים עצמו רשע. ואחר כך הגמרא לוקחת את זה למקרה יותר רחוק לגבי אשתו, ושם היא אומרת לנו את האמירה הזאת שמפלגין על דיבור. כלומר, למרות שזה מונח כבר אצל רב, הבעיה יוסד, אבל... אז יש פה שלושה מושגים. אני מקווה שהדברים תכף קצת ילכו ויתבהו. אז לגבי אדם... נדון לרגע גם בנושא של אין אדם משים עצמו רשע. אז שאומרים, אין אדם משים עצמו רשע, אז שאלנו למה בממונות, למשל, כן, הודעת בעל דין כמעדים. שיש דבר, למה אדם באמת לא משים עצמו רשע? האם לכל דבר אין אדם משים עצמו רשע? אדם חטא. אז עכשיו, אני יודע, בא לעשות שיחה אישית, בא לעשות חינוך, תשוב, ביום כיפור. ודאי שיש איזה גבולות גזרה של ה... אדם בא ואומר לבא, משוחח עם מישהו, רוצה לעשות אותו תהליך, הוא בא, חטאת יביתי פשט. הוא אומר, אני לא יכול להאמין לך. פשוט לא מאמין לך שעשית את זה. אתה לא נאמן על עצמך שעשית דבר כזה. זה, או שחלמת את זה. האדם, שאדם לא, הם עצים עצי ראשה, אז יש התכחשות למציאות, או שיש איזה חסם פורמלי שלא נותן לזה לחול. איפה זה פוגש אותנו, האמירה כאילו מפתיעה הזאת, שאדם לא יכול לחוב את עצמו. כלומר, זה ברור שאדם אסור לו, לא עלינו, לאבד את עצמו לדעת. אז אולי, בסדר, אבל מפה אדם שאדם יכול להפליט עצמו לרצח, או לחוב את עצמו מיטה, אבל מכאן ועד האמירה הקולנונית שאין אדם משים עצמו רשע, זה ודאי צריך למצוא לאיזה עניין ועל מה זה נאמר, או באיזה אופן זה נאמר, אין אדם משים עצמו רשע. אז מה? אז מה? אני אמרת עכשיו, זה בדיוק כזה נאמר, למידה, לפות אולי. למה? אני אמרת שלעניין מיטה הוא לא יכול. זה ברור. כמו שברור לי שלעניין מיטה הוא לא יכול. ככה ברור לי שלעניין חינוך הוא כן יכול. ואדם מצווה אפילו. אשרי מי שמגלה ואומר את דבריו.
ואם אתה מהצד השני צריך ל... מה? זה בדיוק מדובר, לא על הודעה המונית, אלא על אורנש, מלכות, מיטה, או פסול אישי של עדות. זה לא כמו... אוקיי, עכשיו, אבל מה? אז זה כבר משהו יותר ביניים של פסול עדות, שאדם מעיד על עצמו והוא פוסל את עצמו. כמו שאלתי למשל בדפים, אם אדם רב עומד לחתן זוג והוא חייב עכשיו עדים ובא ואומר בוא אתה תעיד, והוא אומר אבל אני גנב. איך אני יכול להעיד? מותר לרב לקדש עכשיו על פי האיש הזה? או שאומר, לא, לא, אתה לא גנב, בוא. זה כמו... אפה פעם חסר, הייתי שם בניין, איזה בית כנסת פה, מי שסיפר לי, הוא... אז זה, אשקי, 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 אמרו למישהו, תבוא, אתה... לא, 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 אתה תבוא, תבוא. אחר כך, אחרי שעשו קדושה, עכשיו, מה יש לך להגיד? הוא, אני ערבי. לא, אתה לא. פלגין על דיבור. לעניין זה, שאתה יכול לצאת... זה... הוא גנב, אני גנב, נו מה? אז לא יכול להעיד. באמת גנב. אז אומרים, אדם לא יכול לשים עצמו רשם. בסדר, תכף ניגע בזה. יש פה שאלה שהבאנו בפתחי תשובה, דן בכל מיני דברים שהם יכולים להיות ממש הלכה למעשה, הוא דן פתחי תשובה, הוא דן באחד שהוא אמר לרב שהוא שוחט תוך כדי שהוא לפעמים מזלזל, או אפילו תוך כדי שחרות. האם כל העופות שאפשר להגיד שהוא הוציא תחת ידו והם עדיין נמצאים, הם פסולים או לא פסולים? הם טרפים או לא טרפים? טרפות. כי זה כבר, יכול להיות חייב להכין לפה. או שאתה מאמין לו, הבן אדם אמר על עצמו, אולי אחר כך תתבע אותו בדיני נזיקים, כי בדיני ממונות יכול להיות שהוא זה. או שלא, אדם באמת לא יכול. אז השאלה פה, אם זה קשור לאמירה הקודמת, אדם קרוב אצל עצמו, ואין אדם עושים עצמו משעה, או שזה משהו שעומד בפני עצמו שאין אדם עושים עצמו משעה. מה, רעבד, כמו שנראה בהמשך, נראה שזה לא דווקא, רעבד היה רוצה להזיז קצת את האדם קרוב אצל עצמו, ולהגיד שאין אדם עושים עצמו משעה. יש צוואר כזה שאין אדם עושים עצמו משעה, ואין פה בכלל גדרי עדות, כמו שנראה תכף ברעבד, אבל מראה שכבר פה נראה שגם אין אדם עושים עצמו משעה, זה חלק מהאמירה, יש פה שתי דברים שאי אפשר להפריד ביניהם, מהאדם קרוב אצל עצמו. אדם לא יכול להעיד על עצמו או משהו כזה, איפה צריך גדרי עדות? ולכן איפה שאין לא צריך גדרי עדות, למשל בגדרי השוחט שם או דברים כאלה, יכול להיות שבאמת כשהמגמה היא לטוב והמגמה היא נכונה, הוא לא בא לשים עצמו רשע, הוא בא להציל כרגע, הוא בא... אז כן, במקרה כזה כן אדם יהיה נאמן לפחות באופן על עצמו, אולי גם יותר מזה. אוקיי. מה שראו כבר, יש פה מחלוקת, שוב אני נמשך מהסוגיה הקודמת, זה מפליא לפעמים, סתם להתפלא, איך מהלך גמרא שלם, אפשר להסביר אותו ככה, כמו שרש"י ותוספות נחלקו פעם קודמת, כל מהלך הגמרא גם פה. ממש כמעט דבר והיפוכו פה. האם בסוף המסקנה, בשורה האחרונה לגבי שורה, האם הורגים את שתיהם או האם שתיהם לא נהרגים? הפלוני ושור של האיש. ולפעמים זה נותן איזשהו משהו לגמרא, שהגמרא בזה היא עצמה עוסקת. לא ביישום. היישום יכול ליפול לכאן או לכאן. כאילו הגמרא... היא יכלה עוד טיפה להתאמץ ולהכריע כמו רמב״ם או כמו רש"י או כמו רעבד ולתת עוד איזה רמז באיזשהו יד מכוונת או איזו אמנות מסוימת, הגמרא בכוונה נשארת פתוחה כדי להגיד שאני אומרת פה את העיקרון וזה יכול ליפול לכאן או לכאן. עכשיו קשה כרגע להסביר את זה בתוך הגמרא, אבל עצם זה שאפשר להסביר גמרא, זה מה שעושה את הגמרא לגמרא לדעתי, עצם זה שאפשר להסביר את הגמרא, את כל מהלך הגמרא בשתי צורות כמעט הפוכות, זה מה שמעצים מאוד את ההבנה, מה הגמרא רוצה להוליך פה לגבי פלגין הדיבור או לא פלגין הדיבור. ומפשט הדברים, הרמב״ם, הרעבד אומר שיש לנו קושי התחלתי, כמו שאמרנו ברבי יוסף ידעות שבקלן, ועל מה בא רב להתגבר? שהוא רשע, ואם הוא רשע, אז איך הוא יכול להעיד? אומר הרב, במקום להגיד את האמירה אולי דוח ישר, אין אדם עושים עצמו רשע, אז אתה חייב לפלג את פלגין הדיבור. קודם כל אומר, אדם קרוב אצל עצמו. ומתוך כך אין אדם משים עצמו רשע. ואומר הרעבד שזה עוזר לנו אחר כך על פלגין הדיבורה. איך זה עוזר על פלגין הדיבורה? כיוון שאנחנו מבינים שהקרבה אצל עצמו היא קרבה מיוחדת,
ולכן אני אומר אותם, לפי הרב עבד אני מרגיש שהחלק הזה פה הוא חלק, החוליה החלשה קצת, האדם קרוב אצל עצמו. האדם קרוב אצל עצמו ואין אדם עושים עצמו רשע, ומסתבר שאין פה בכלל גדרי עדות, ובגלל זה, ואך ורק בגלל זה שאין פה גדרי עדות, בין אם זה בהיבט הרציונלי יותר, כמו שמובא ברב עבד בהלכה על הרמב״ם, שהוא לא התכוון, שאנחנו מכניסים את זה להיבט הפסיכולוגי, כאילו, שכשהוא התכוון להיבט פלוני, רבני לרצוני, אז באמת לא התכוונתי להעיד על עצמי. סיפרתי, זה סיפור מסגרת, אבל מה שפלוני רבני, זה היה לרצוני, הוא לא הונצי, לא, אבל הוא לא התכוון, כי אדם לא משים, כי זה כמו איזו אמירה כזאת. הרי אתה יודע שאדם לא משים עצמו רשע. תתייחס לזה ככה, וזה. אם היית נאלץ להתייחס לזה בגדרי עדויות ממש, ולהגיד שיש פה, אז אולי זה אחר. אבל מלא אתה לא נדרש לגדרי, והוא לא מתכוון. מה יהיה אם הוא כן מתכוון? פה זה, או שהוא אמר אמירה כזה אותי, אני נרבעתי לפלוני. אז פה כבר אפשר לדעות את זה בסוגיות אחרות קצת, הרשב"א פה, האם הניסוח של האמירה שונה, אם הדין ישתנה של פלגין הדיבור וכו'. יש פה הרבה מורכבויות, תוספות, האם אומרים פלגין הדיבור בחד גופה. אבל בואו נבין רגע את העיקרון, כי מזה אני רוצה להגיע לשתת רש"י. הראב"ד פה הוא השלב הראשון בסוגיה, אחרי השלב השני. השלב הראשון זה עמדת המוצא. לא אומרים פלגין הדיבור, בטל מקצותיו, בטל כולה, אולי אפילו אדם כן עושים עצמו רשע, לפחות לעניין העדות הזאת, שהוא לא יכול להמשיך את עדותו. על זה ברב להגיד, מתגברים על זה. על די פלגין הדיבור. ואיך? ומצמצמים, תמיד השלב הראשון יהיה שלב הצמצום, הגרסה המצומצמת, האוקים, כלומר, מדובר במקרה של האדם עצמו, ואם יש לך להרחיב, זו הרחבה מאוד מצומצמת של אשתו, מדין אשתו כגופו, לא מדין... ולכן בוא יותר קל זה כמובן להסביר על האדם עצמו, שאדם קרוב אצל עצמו, אמרנו את זה אולי כדי להכניס אחר כך גם את אשתו, אבל עד כאן, כלומר לא קרובים אחרים, כי אם זה רק אדם עצמו, אין אדם עושים עצמו רשע, אז מתוך כך יוצא שאין פה בכלל גדרי עדות, כי אדם לא יכול להעיד, עדות זה משהו אובייקטיבי, ואדם כלפי עצמו וכלפי אשתו הוא אומר, אז לגבי קרובים בהמשך נגיד, שיש פה עדות פגומה, כלומר עדות שהיא נפסלת, אבל אדם כלפי עצמו כאילו אין התחלה, זה על הסף, אדם לא יכול להעיד על עצמו, ולכן אפשר לקבל את עדותו על השאר, וזה מה שמאפשר פה את הפלוני. ובמקרה כמובן שזה יהיה מעבר לכך, שאין פה משהו סובייקטיבי לגמרי, כמו קרובים ממש, אז הוא יחלוק על מה שאמר התוספות. התוספות הביא כדוגמה, כחלק מהדיונים שלו פה, על איך אנחנו מפרשים את הפלגין הדיבור. פלוני רבני לרצוני. האם אנחנו מפרשים שפלוני רבה, אבל לא אותי בכלל, או לאונסי? אז תוספות הביא כראיה, מה יקרה אם אחד יגיד, פלוני בעל אחותי והיא נשואה לכהן. אז רואים שתוספות הבין שגם בקרובים אנחנו כן אומרים פלגין הדיבור, שהוא נאמן, כי שם זה אפילו באונס, כהן אפילו באונס היא נאסרת. והוא אומר, היא לא נאסרת שם. אז רואים שתוספות הבין מפורש, וככה מבינים, שבקרובים לא אומרים את ה... שגם בקרובים אומרים פלגין הדיבור. אבל שיטת הרב עבד, כמו שהוא מובא ברן פה, שבקרובים כן אומרים, זאת אומרת, לא אומרים פלגין הדיבור, וככה גם בשורו, ולכן מתוך שהוא לא נאמן על שורו כי זה קרוב, ואין את הסובייקטיביות הזאת שמאפשר את הפלגין הדיבור, אז גם יהרג ה... נהרג העדות מתקיימת בשאר, אין את הבעיה של... מתוך שלא נהרג, סליחה, אז לא, עדות שבטלה מקצתה, בטלה כולה, וגם לא נהרג הרובע שם. זה שאתה רעבד. יוצא רק, בסוף יוצא משהו... עוד פעם, קשה קצת ברבד, שאדם מספר סיפור בגוף ראשון, שאני באתי ועשיתי ככה וככה לרצוני, הוא כן יהיה נאמן. ודווקא כשהוא מספר על קרובה, פתאום שם הוא לא יהיה נאמן בזה, הוא מספר על שורו, דווקא פה הוא לא יהיה נאמן, שזה משהו רחוק. אז שוב, אפשר להגיד שמתוך שהחמרתי בתחילתו, הקלתי בסופו, משהו כזה, אפשר, ההיגיון פה אפשר למצוא אותו, אני רק אומר, שים לב פה ש... אתה חושב בעצם לשמר את ההיגיון החשוב שאיתו הגשנו לסוגיה. כן. גם הוא לא
אבל מה מה ההיגיון? ההיגיון שהתחלנו, שעדות שבו... אמירה אחת, אי אפשר לחלק לשניים. מה? אי אפשר לחלק אמירה. אוקיי, זה אני מבין, זה רב יוסף, אבל למה לגבי אדום? אם אדם מספר סיפור על עצמו בגוף ראשון, שהוא עשה את זה, אז... אז אתה משתמש פה באיזה גדר של... טוב, אבל אדם אין עדות לגבי עצמו, זה גדר. אלא אם כן כן נרצה להכניס על הבית פסיכולוגי ולהגיד, הוא לא התכוון. ואז כן אפשר פה להגיד, שאם זה על קרובו, הוא כן מתכוון. כי הוא מספר סיפור, פלוני בא על אשתי, אחר כך אומרים לא, אשתי זה משהו, אבל פלוני בא על אחותי. אז הוא באמת מתכוון בסיפור כבר על אחותו, אבל אם זה על עצמו, אז בואו נכניס פה הדחקה, הכחשה, לא יודע, כל מיני, הוא כרגע כולו להוט, אז הוא מספר את זה, אפשר איכשהו לפרש את דבריו, כך צריך להגיד, וכנראה יש דברים כאלה, כלומר לפי הרבה, זה מה ש... אם היינו הולכים כרגע להתעמק בדברי הרבה, שם היינו צריכים ללכת. אדרבה, לפעמים שאדם מספר על עצמו סיפורים בגוף ראשון, תדע שעל עצמו הוא פחות, אבל כן אפשר להסיק מזה כל מיני דברים לגבי החלק האחר, ואולי אחר כך גם להשליך. כן הייתי גם שואל על רבד, אם הגבול עובר, החידוש פה לפי הרבד הוא באשתו, שגם אשתו כגופו לעניין זה, למרות שזה לא כתוב ממש אשתו כגופו, אשתו כגופו כעניין זה, זה לא שיש עדות פסולה, היא לא פסולה מדין קרבה, אלא מדין אדם עצמו, ולכן לא מתחיל פה עדות, ולכן תתקיים העדות בשעה. כאילו יש פה עדות מתחילתה ועד סופה, רק והפלגין הדיבור הוא כאילו כמשהו מובן בעולם, כי אין פה באמת דיבור שלם, אלא... אז אם ככה, הגמרא לא צריכה לקפוץ לשורו. אז במקום להגיד, המקרה הבא, שורו, תגיד, הקרוב הבא. פלוני בא לאחותי. הרי יש פה איזו מבחינה, שכל פעם אנחנו משנים איזו פונקציה אחת, משנים משתנה אחד. המשתנה הבא צריך להיות האחותי. למה להגיד על שורו? כאילו, זה דילוג גדול. אם אתה סובר שבכל השאר הקרובים גם כן זה לא, ורק באשתו, וגם ביטוי היה צריך להיות אשתו כגופו. רש"י מסביר את הסוגיה אחרת, כמו שהוא, ורש"י יש קושי מצדים אחרים. קושי ראשון ברש"י, שמשום מה, רש"י כבר לא נצרח להתגבר על העדות שבטלה מקצתה בטל כולה. זה משום מה כאילו ברור, ולכן רש"י יצטרך להסביר את המקומות האחרים, ועושים את העבודה הזאת. כי למען האמת אין שום דבר מפורש שכתוב עליו, שעדות שבטלה מקצה בטלה כולה דומה ממש למקרה שלנו. ולכן רש"י מסביר שכל הסוגיה פה היא הפוך, בחזור, לא בהלוך. אין לי בעיה לקבל אדם שאומר פלוני רבעני לרצוני. כי ברור שאדם על עצמו לא מעיד, הוא מעיד על זולתו וגם אשתו וגם על קרובה, אבל אי אפשר לקבל את דבריו. אז זה צריך לראות למה, שזה כאילו, מה כן יכול להיות פה? בחזור, שעכשיו נאמין שגם על אדם, שבאמת אדם, אז זהו אם אדם קרוב אצל עצמו, ואין אדם עושים עצמו רשע. ולכן אנחנו לא מקבלים את העדות על האדם עצמו. כאילו היה פה דרך שאדם יעיד על עצמו, או על אשתו, או על שורו, תכף נראה שבשורו באמת זה נתפס. שם זה כבר נתפס, בשורו. באשתו ושאר קרובים לא, אבל בשורו זה כבר נתפס באמת. וזה דבר, זה חידוש כפול. א', התרה שהיא לא מצטרך להסביר למה עדות שבטלה מקצתה לא בטלה כולה, שהגענו קצת אומר. ולא רק זה, הפכת, כמו שאומר הר"ן, את היוצרות ואמרת, אוקיי, עדות שהתקיימה מקצתה לגבי האחר, עכשיו אתה רוצה שתתקיים כולה. לפחות דבר אחד אנחנו שווים, שזה בעיניי, עוד פעם, איזה מלוז של הסוגיה פה לפני, שזה, שאנחנו מבינים שיש פה הגדה אחת. רק בעוד שאנחנו הצלחנו להסביר למה בהלוך היא נתפסת, רש"י ברור לו שבהלוך היא נתפסת, עכשיו הוא צריך להסביר למה בחזור היא לא נתפסת, שהיא תפס גם עליי, יש פה הגדה שתפסה, ו... המחלוקת של הרעבד ורש"י אחד אמרנו לגבי לגבי קרובים, שאר קרובים. באותו עניין, זה לא שתי דברים שונים, זה באותו עניין, הם נחלקו בסוף הסוגיה. עכשיו גם מי שקצת איבד אותנו, זה עכשיו, זה פשט, סוף הסוגיה. הגמרא אומרת, ברור לגמרא ששואלים אם אדם קרוב אצל אשתו, זה לא אם אדם קרוב אצל אשתו, זה אחת משבעת הקרובים, זה הקרוב, היא הכי קרוב. לפי הרעבד זה לא קרוב, זה כגופו, לעניין זה אפילו. אז אומר רש"י כמה פעמים בסוגיה, כלומר, לעניין פלגין הדיבור.
ואם אדם אדם קרוב אצל שורו, לעניין פלגין הדיבור. ומסקנת הסוגיה, שלא אומרים אדם קרוב אצל שורו. אבל צריך לחזור ולומר, לעניין פלגין הדיבור. פתח סוגריים, תכף אני חוזר לזה. למשל, שיטת המאירי פה בסוגיה היא כשיטת הרעבד. אבל המאירי סובר שהרעבד לא צריך לחלוק על הרמב״ם. כי גם הרמב״ם סובר כמוהו. בעיקרון, ומה שהרמב״ם אמר בסופו של דבר, שהורגים גם את השור, כי הרמב״ם סובר שמסקנת הסוגיה, כך אומר היד המאירי להסביר, כי זה שיטת המאירי עצמו, שמסקנת הסוגיה שאדם לא קרוב אצל ממונו בכלל, כמו סתם הוא מעיד על מישהו אחר. ולכן אין בעיה, הוא מעיד שתי עדויות, ראובן רצח את ראובן, ראובן וזה עשו לרצון, שניים מעיד על שורו, אדם לא קרוב אצל שורו. אבל אנחנו אמרנו שכל המסוגיה פה, חזרתי לא סוגה. ולשתת רשי עקבי פה בסוגיה, שזה לעניין פלגין הדיבורה. כלומר, לעולם אדם קרוב אצל ממונו, כמו שהוא קרוב אצל אחיו, כמו שהוא אצל אשתו, כמו שהוא אצל עצמו. לומר, ורשי מביא את זה פה, תורח, כאילו מקשה, וזה לא מצוג כך ברשי, שרשי מקשה לעצמו ומסביר את עצמו. אז ברור שאם אדם מלכתחילה, בוא נקרא לזה בהלוך, רצוב ושוב, אנחנו ברצוב. מלכתחילה בוא ועיד על שורו. ראיתי את שורי שהרג את ראובן. עכשיו, הדין אומר בדרך כלל השור יהרג וגם בעליו יומת. אז ממון, בעליו ממון. אבל השור יהרג. עכשיו אומר לך רש"י, אדם לא יכול להעיד על שורו. הוא לא יכול להעיד על שורו, כי אדם קרוב אצל שורו. אין ויכוח על זה, חוץ מהמאירי שאומר פשוט את הרמב״ם, שכן, זה מסקנת הסוגיה, שאדם לא קרוב בכלל גם בהלוך, לא רק בחזור. אדם לא, אבל רש"י אומר, אדם, זה ברור שאדם קרוב אצל שור. אבל מה? בהלוך אמרנו, אין לי בעיה, הוא קרוב אצל שורו, אבל זה לא מפריע לי כרגע, לכן אני קריאונית לא הייתי מקבל את עדותו כלפי שורו, אם הוא היה בא עם רק מעיד על זה. אבל מתוך שהוא מעיד על פלוני רבה שורי, אז גם השור פה נהרג בחזור. בדיעבד גם השור נהרג. אז אלא שלעניין האדם והאישה לא אומרים את זה. האישה של בחזור לא נגיד בוא נהרוג גם את האישה או אפילו את האדם עצמו. ופה עושים פלגין הדיבור. עכשיו את זה ננסה להבין קצת ולראות מה... עדות האדם כלפי עצמו. השווינו את זה כדי שיהיה מדד להשוואה, קודם כל לגבי ממונות, ששם אנחנו אומרים הוא כן נאמן. או לגבי דברים אחרים ש... אז אדם כלפי עצמו יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת שהוא לא נאמן. אז למה בממונות הוא נאמן? מביא הקצות, שקצות פורסם, קצות למד דלת דלת, מביאים אותם כל מיני הזדמנויות וזה. הוא מתחיל שם נוטל שכר להעיד, ומה דין שנוגע, ופסיל שקורבה. וכחלק מזה האדם אומר שאדם לא נאמן, מביא את המערין לב שהנאמנות היא מדין התחייבות, מתנה. וזה ערוץ כזה, כמעט כל סוגיה, אנחנו איכשהו נוגעים בערוץ הזה. אם זה שבוע שעבר עסקנו במוציא שם רע, פתח פתוח, אז שם יש קימלי בגבי, שהוא נאמן לאוסרה עליו. עוד פעם, הוא לא נאסרה על קרוביו, היא לא תעשה. אבל לאסרה עליו, אז אפשר להגיד, כמו שאת פה מדין מתנה, פה מדין נדר, בסוגיה הקודמת של פשרה, זה מדין מכילה. הערוצים שהם האלטרנטיביים. כלומר, אל תשנה את הדין, תמצא את הגדר, או התוספות שגיד שזה מדין הפקר, בית דין. זאת אומרת, לתת לזה ערוצים אחרים, אז פה במקרה שלנו עוד פעם זה התחייבות, ואם אני אמצא, אבל הקצות שם סובר הפוך, וההפוך שם זה הפוך לגמרי. כלומר, ופה רגע להבין את זה, כי הוא מביא הוכחות, הוכחת, קודם כל במושג, הודעת בעל דין כמאה עדים דם. יש פה גדרי עדות, זה לא רק איזה לעניין זה שהוא התחייב, מה אתה רוצה, הוא התחייב. חייב את עצמו, כמו שאדם אומר אתכם. יש פה נאמנות של אדם על עצמו, ולא איבר סעד אלא לשקרה. העדים נבראים כשיש שקר, אבל אם אדם כלפי עצמו, קודם כל כלפי עצמו, הוא מעיד, אז יש פה זה גדרי נאמנות, אלא שזה נאמנות האדם על עצמו. עכשיו, איפה מתחיל הבעיה? כשאתה נדרש משהו אובייקטיבי. בסובייקטיבי, עוד פעם, לא הייתי רוצה להגיד שזה זה, זה רגש או מדין נדר. זה נאמנות של אדם עצמו. חפש עכשיו את הנפקמינות. אבל זה בגדרי נאמנות, נאמן, אמת. כלומר, זה אמת.
ברגע שאדם צריך לבוא ולהעיד כלפי זולת, פה, אם זה כמו שעל קרובים הוא לא יכול, חיפשתי פה את המהר"ל, לא מצאתי, יש מהר"ל כזה, ברור לי, הוא מדבר קודם כל על עדות קרובים. למה משה ואהרון פסולים לעדות, הרי הם נאמנים, וזה שקרובים נאמנים גם לחובה, והרבה מביאים את הנושא הזה שקרובים פסולים מטעם גזירת הכתוב, ולא רק מטעם חשש משקר או משהו כזה. אבל שם הלשון המהר"ל התעוסק קצת העניין, שקרוב הוא האדם עצמו, והאדם לא יכול להעיד על עצמו כי צריך משהו חיצוני. כל התפיסה של עדות כמקיימת, עדות מקוימת, כמו עדי חלוץ, שצריכים לקיים את הדבר, והאדם לא יכול לקיים משהו על עצמו, צריך משהו חיצוני. עכשיו באמת יותר קרוב אלינו, אדם לא יכול להעיד על עצמו, כלומר, כי צריך פה, ולכן, ואחרי כך אומרים שגם על קרובו הוא לא יכול, כי הם בעצם דבר אחד, עוד פעם, המהר"ל קצת, הם דבר אחד ואדם לא יכול להעיד על זה. אבל פה אנחנו כן מגלים שיש פה, בזה שאמרנו שאדם קרוב אצל עצמו, כבר מתחיל כן יכולת של האדם להעיד על עצמו. זה חשוב, אני חושב גם בתפיסה, שאדם קרוב אצל עצמו, עצמי והקרוב. אבל האמת שכמו שעל קרובו הוא לא יכול, גם על עצמו הוא לא יכול, ברור שהוא, כי הוא קרוב. אז הוא, אבל אם ימצא הדרך, והנה עכשיו אנחנו ממציאים אותה, שנוכל כאילו לפתום את זה מאיזשהו מקום אחר קצת, אז הוא יוכל לקבל איזה עדות על עצמו. זה חזור לסוגיה, אבל גם לחיים זה הרבה פעמים נכון. וכיצד היא הדרך? כשאדם באמת מעיד על משהו אחר, וזה חוזר אליו, יש איזה פלשבק כזה בחיים הרבה פעמים. בין אם אדם כלפי עצמו, בין אם אדם מטפל, או מטופל, או משהו כזה, שאתה ספר לי על מישהו אחר, ואני באור חוזר אליך, ואני רואה מתוך הסיפור שלך, אני מבין לעצמך. אם אתה תדבר ישר על עצמך, אדם, אתה לא יכול אובייקטיבית. אבל אם אתה מדבר על האובייקט, זה יכול לחזור אליך. זה משהו שגם הוא היגיון, היגיון עמוק קצת, אבל שהוא לא היגיון בהלוך, זה היגיון ברצו. שלפעמים כשאנשים מדברים על דברים אחרים, ופתאום על עצמם הם מספרים את הסיפור בצורה הכי האובייקטיבי. לפעמים אומרים את זה לזלזול קצת או משהו כזה, כאילו אדם מסתכל על עצמו בעיני אחרים, איך אחרים מסתכלים עליו. אבל פה אני לא מדבר על זה איך אחרים מסתכלים עליך. איך את האופן שבו אתה מספר על אחרים, אני רואה אותך. אז יש דבר כזה. יש שווה אמינה כזאת ברשי. יש שווה אמינה שאם הוא אמר פלוני רבני לרצוני, יהרגו אותו. איך? אבל אדם קרוב אצל עצמו. נכון, הוא לא מעיד על עצמו, הוא מעיד על פלוני. נמצא, אם כן הייתי רוצה בכוח להחזיר את זה לסוגיה, למשנה, כן. תמיד בדרך כלל אנחנו נכנסים, ופה זה לא הולך, כי זה באמת התגלגל פה דרך מקום אחר, אבל אז זה קצת על דרך הוורד פה, כמו שאמרנו שבסוגיה הקודמת, איך התגלגלנו כבר למוציא שם רע, שם מחלוקת רבי מאיר וחכמים, שחכמים חידשו שגם דיני ממונות, של כתובה או של מוציא שם רע מהכסף, למרות שזה ממונות, דנים בנפשות. אז אחד ההסברים, לפחות שאתה תרש, הבנו שם, נכון, אתה בא לספר סיפור על כתובה שאתה רוצה להפסידה או מהכסף האבא, אנחנו מספרים את הסיפור הגדול. כאילו אנחנו בדין מספרים את הסיפור הגדול שזה יכול לבוא לידי נפשות ומוציאים את הכל וכו'. אותו דבר גם פה במובן מסוים. אתה מספר, אנחנו קיבלנו עדותך לגבי הפלוני. אבל עכשיו אנחנו, ואתה, פתאום אתה מסתכל על עצמו. הוא לא התכוון, הוא לא התכוון, אבל נמצא שיש דרך, עכשיו ניקח את זה טיפה לחיים, או פעמים כלומר, הלוואי שהיה לי עיניים בחוץ להסתכל על עצמי בחוץ. אני לא יכול, את כולם אני רואה חוץ את עצמי. פחות אובייקטיבית, הכל זה רגשות כאלה, איך אני מרגיש זה, איך אני... אז אני צריך לשאול את פלוני, איך אני נראה בעיניו, איך אני נראה בעיניו כדי שספר לעצמי אובייקטיבית, מי יעיד עליי? אבל כשאדם מעיד על דברים אחרים, פתאום זה חוזר אליו באיזשהו אופן. איך תופס את עצמו, איך תיארתי את המעשה, איך העדתי על משהו אחר. זה לא רק בהיבט הפורמלי, שכיוון שהתקבלה האגדה, כמו שעובר בקובץ שיעורים, התקבלה האגדה, אז עכשיו לא נחלק אותה, כי הנה, אפילו הרגו על פיה. אז עכשיו זה קצת חוזר. שוב, בהיבט איך זה עובד בגדרים, אפשר להגיד פה גדרים. אני מחפש כן את התובנה, ושיש דרך, פחות אבא אמינא ברש"י. וטוב שיש גם איזו מסקנה, זאת, שזה נתפס בסוגיה איפשהו. בשורו זה גם נתפס. ותכף נראה למה כלפי האדם עצמו ואשתו, ואפילו קרוביו, זה לא נתפס. אבל כשאדם מעיד על משהו חיצוני, אז זה פתאום הוא רואה את עצמו גם בצורה אובייקטיבית של הדברים.
בחזור, ולכן לגבי שורו, אז באמת אומרים שהוא, למרות שהוא לא יכול להעיד על שורו, הוא העיד על אחר, אבל זה נתפס על שורו, כי האדם לא קרוב את השורו לעניין פלגין הדיבורה. והרכיב הזה שהיינו צריכים רק להתגבר עליו, לא אמרתי כמו הרב עד נפסל העדות על הסף. היה פה עדות, פגומה. היא ניתקנה על ידי זה שהיה פה גורם אחר שהעדתי עליו, והוא הביא פה את הגורם האובייקטיבי שהאדם הצליח להעיד על שורו. למרות ששורו קרוב, הוא קרוב את השורו. מה שאומר, אם הוא יעיד ששורו רבה משהו אחר, הוא לא יכול לפסול אותו למזבח. אבל אם הוא יעיד על אחר שזה, אז כן, הוא פוסל את שורו ו... אז למה גבי האדם עצמו לא? למה... אז זה אומרים, אדם קרוב אצל עצמו, ואין אדם עושים עצמו רשע. כמו שהוא מביא פה גם בקובץ שיעורים, לא יומתו אבות על בנים, וזה... זה העבודה השנייה פה. אחרי שאנחנו מבינים שאדם יכול להעיד על עצמו באיזשהו אופן, יש דרך שאדם יכול להעיד, דווקא בגלל שאדם קרוב אצל עצמו, אז זה נתפס. לעומת הרעבד שאמר, אין פה, זה על הסף, לא נכנס בכלל, זה נתפס כי אתה קרוב. אבל דווקא מהקרוב הזה אדם יכול להעיד על עצמו. והנה, אם תלך, חכה עד סוף הסוגיה, תראה שגם זה נתפס לגבי השור, ושם באמת הוא מעיד על השור והורגים את השור. הוא צריך להעיד על השור כי הוא... אבל אדם קרוב אצל עצמו, אבל אין אדם עושים עצמו רשע. ופה עוד פעם, זו תובנה שנייה אולי לגבי ההבדל שבין האדם עצמו לבין שהוא מעיד על זולת. ואחר כך באמצע זה אשתו וקרוביו. ושורו, ושם זה נעצר כבר, עד כאן כבר. לא בגלל ששורו זה ממונו ואדם יכול לחייב את עצמו בדיני ממון, כמו שאמרנו מקודם. גם, לא בגלל זה התחייבות, אפילו בגדרי נאמנות, אלא פה הוא מעיד על שורו לא בגדרי ממון, אלא בגדרי קרוב, כי זה להרוג את השור. ההבדל, אני חושב, הוא עוד פעם בהבנה. אם אנחנו נקבל את העדות הזאת, הרי גם אם זה בחזור, ואתה אומר, התגברתי על הרכיב הסובייקטיבי, שאדם לא יכול להעיד על קרוביו כי זה הוא על עצמו, הנה הוא מעיד על מישהו אחר, ובאור חוזר זה הוא רואה את עצמו, או אנחנו רואים את עצמו. לא בגלל שהוא העיד על עצמו, בגלל שהוא העיד על אחרים, והעדות הזאת התקבלה, והיא מהירה לנו איך הוא רואה את הדברים. כאילו, אני לא מדבר על האדם, אני מדבר על עצמו עכשיו. זה האדם ועצמו, אדם קרוב את עצמו, אדם עושים עצמו ראש, האדם ועצמו. הוא דיבר כאדם, אנחנו פועלים בעצמו, ההפך, לא משנה כאלה. הבעיה שאם נצטרך לקבל את זה, למה עושים פה את הבגין הדיבורה? כי אם נצטרך לקבל את זה, את הגדרים של נאמנות, שאדם נאמן על הסיפור שלו, פה עוד פעם יש הבדל. שאם אדם מעיד על זולת, הוא מעיד על מעשה שהוא עשה. פלוני רצח, פלוני גנב, פלוני לקח בריבית. אם אדם אתה מקבל בגדרי הנאמנות על עצמו, שאדם, אז הוא מספר לך מי הוא. כלומר, זה... ועל זה אומרים שאין אדם עושים עצמו רשע, ומרחיבים את זה לאשתו, אני חושב גם אם אשתו הכניסו את שאר קרוביו, ונעצרים בשורו. כי בשורו אני כבר כן יכול לשים עצמו רשע. יש פה משהו שאין אדם עושים עצמו רשע, שלא יומתו אבות על בנים, ובטח לא על עצמם, האדם לא יכול להעמיד את עצמו ולא יכול לשים עצמו רשע. בסנגוריה העצמית של האדם על עצמו, ואהבת לך כמוך, קודם כל יש את הכמוך, כמו של האדם, שהוא אין לו את היכולת, כמו שרשום, אינו יכול, לא שהוא לא, אין לו את היכולת, זאת אומרת, אם הוא מתגבר על זה ויש לו את היכולת, הוא בדרך למקום מאוד לא טוב, זאת אומרת, זה כמו חלילה, כמו לצן, דה, במחלות, כמו... כמו איידס, שאדם איבד את המערכת החיסונית, שאיזו מערכת חיסונית כזאת, או יותר מזה גרוע. סרטני כזה, או משהו כזה, שאדם אין לו את ה... גם במשפט האזרחי, אגב, להבדיל, בין קודש לחול, יש משהו כזה, משהו כזה, שיש לאדם גם את זכות השתיקה, וגם במשפט, אדם לא חייב, יש לו איזה חיסיון מלהעיד על עצמו, במובן מסוים. זה שהמשטרה תנסה וכו', דווקא מערכת המשפטית כן מגינה על האדם ונותנת לו את האפשרות הבסיסית, לא, אני לא יודע משפטן להגיד בדיוק איך ומה ואיך זה עובד, אבל כן, יש דבר כזה של החיסיון. אבל אני חושב מעבר לחיסיון הזה, שזכותו של האדם לשמור על זה חובתו, ויותר מזה אין יכולת של האדם לשים את עצמו רשע. כל עוד הוא מעיד על זולתו, הוא לא נדרש, מבחינה משפטית, להגיד מי אתה האחר. אני העד שאומר מה הוא עשה. וצריך התראה כמו שתמדנו, אז אני מספר את הכל, בסופו של ירשיעון, אלוקים. הבית דין,
אבל אדם נאמנות כלפי עצמו, שהיא נאמנות מאוד חזקה. אז אם היא ברמה הסובייקטיבית שנשאר כלפי קימלי בגבי וכו', ואפילו כמו הקצות, אם זה בדיני ממונות, כמי עדים דמי, או אם זה בדיני איסור קימלי בגבי, שהיא נאסרת עליו, ממש מגדרי עדות והקצות, ויש נפקמינות לזה, אבל הוא מעיד, הוא מעיד על עצמו, הוא מעיד מי הוא, כלומר, או מה מערכת הקשרים, או מה טיב הקשרים ביניהם. אם פה אדם היה מעיד על אשתו, שהיא זינתה, פלוני בא על אשתי, והיינו מקבלים את עודו, בעצם העדות הייתה לא שהיא זינתה, אלא שהיא זונה. כלומר, זה היה משמעות הדברים. כי אדם קרוב אצל עצמו, ואדם קרוב אצל אשתו, ואם נקבל את העדות הזאת בחזור, לעניין פלגין, אז לעניין זה אם נקבל את שאדם קרוב אצל עצמו, אז כמו שהוא מעיד, הוא מעיד מי הוא. וזה אין אדם עושים עצמו רשע. אדם יכול להגיד על עצמו, עשיתי ככה, עשיתי ככה. אדם לא יכול, גם בבית המוסרי, כמו שזה מופיע פרקי אבות, אל תהי רשע בין עצמך, כי אז אתה בעצם, אתה מסיר את ה... אתה פורק, זה לפרוק את ה... פרוק את העול, כאילו מה... אז זה בקטע של פרקי אבות, אל תהי רשע בין עצמך. אבל בהיבט המשפטי של העניין, באי יכולת של האדם להרשיע את עצמו, כי הגם שאדם אולי יכל להגיד, אני אומר לרב, שחטתי תרנגולות מתוך שכרות, זה בסדר. אפשר, אז אני אומר, שחטת תרנגולות מתוך שכרות. אבל אתה יכול להגיד שאתה שחטן מתוך שכרות. אתה יכול להגיד, אדם גנב. השאלה אם הוא גנב, או שהוא גנב, או שהוא איש גנב. זה... אז אם אדם מעיד על עצמו, הוא מעיד את אם זה עדות אובייקטיבית, על עצמו היה, אם האדם בגדר נאמנות, זה חייב להיות הוא כולו, להעיד על עצמו. ולכן אנחנו לא מקבלים את זה. ולכן פלגין על דיבורה. אבל אם יימצא המקום שבו האדם שהוא מספיק רחוק, כדי שהוא יכול כבר, וזה בממונו, שהוא כבר יכול לשים את עצמו רשע, אז לעניין זה אנחנו כאן אומרים, הנה חינם, אז מה הביתה הייתה? שהוא רק קרוב אצל עצמו ואין פה כאילו את האובייקטיביות, אז הנה יש פה עכשיו את האובייקטיביות. בגלל שזה חוזר מהפלוני, אז יש פה משהו אובייקטיבי. אני חושב שעל הנושא האובייקטיבי כן אפשר להתגבר. על הנושא שאני לא... וכן אדם יש, וזו הפעימה הראשונה שאני חושב שהיא מאוד חשובה, שיש לאדם דרך להסתכל על עצמו מעבר רק לתחושות הפנימיות, אלא אתה משדר ותראה, תקבל אור חוזר. אומר לכל האור שאנחנו רואים זה אור חוזר. כלומר, אדם מסתכל על הפנס, הוא לא מסתכל על האור שיוצא. איך זה... הכל זה איך... אבל אתה לא צריך לקבל רק משובים מהזולת. אתה יכול להסתכל על עצמך, שידרת, תראה, ופתאום אתה רואה איך... מה אמרתי, מה... מסתכל על עצמו, אדם בעצמו. אדם קרוב אצל עצמו, אז אם הוא כרגע לא התחיל מעצמו, אלא באמת הוא היה בסך דעת ודיבר על משהו אחר, ופתאום אחר כך הוא חוזר לעצמו, והוא פתאום רואה את עצמו. מסתכל על עצמו, ויש פה עדות, והיא יכולה לפעמים לחול, אם זה יהיה על שורו ולא, אבל אם זה יבוא, כי בסופו של דבר להעיד על מעמדו, שאני עכשיו כזה אדם וכו', אז זה אין אדם עושים עצמו רשע. על זה באמירה השנייה שרבה, אין אדם עושים עצמו רשע, ועל זה אומרים פלגין הדיבור. שלא יכול להיות, כי אם נקבל את העדות של אדם על עצמו, הוא בעצם מעיד מי הוא, שהוא לא רק עשה מעשה כזה, שזה, כי כלפי אחרים אתה מעיד, פה אתה מעיד לרצונו, או אפילו אשתו, או אפילו מקרב לעניין, זה להעיד, כי הם קרובים והם חלק דבר אחד, זה להעיד מי הם. זה קרובי, זה אני מעיד עליו שהוא... ועל זה עושים פלגין הדיבורה ומעבירים, ולא נותנים לזה, מקבלים את זה, אבל לא מקבלים את זה שזה יתפוס לגבי האישה, שיש לו אישה שזינתה, או שיש לו אישה כזאת. לא מקבלים את אמירתו בעניין הזה. כמו שלא מקבלים על עצמו, מתוך כך, אני חושב שזה רשי, במילים של רשי, בדקות הזאת שברשי לתוספות. תוספות מחפש פה את הכלים המשפטיים, אז אחד הכלים של בדיני הראיות, שזה לפעמים מורחב, אז זה נקרא מיגו, מיתוך. זה, יש מיגו דף, אם זה במיגו ממש בדיני הראיות, או אם זה מיגו מיתוך שותרה לצורך, אותה שלא לצורך, או מיגו דף ודופן לעין שבת. יש דבר כזה שאתה, הסוגיית, זה תוספת נאמנות. וזה נבחן, מיגו מול... איזה רמה של מיגו, זה הפשע עשר, או אם זה מיגו במקום עדים, איפה, אבל תוספות נותן פה עוד תוסף כדי להתגבר על הקורבה. אבל רשי לא אומר את זה, אלא זה ממש מתוך האדם, כמו שהאדם על גבי עצמו הוא לא נאמן כי הוא קרוב, אז כך גם אשתו תבין שאשתו קרובה אליו, ולכן העדות של אדם על אשתו
גם פה אין אדם משים את עצמו, את אשתו רשעית. כי אם נקבל את העדות שלו, בגלל הקרבה, נצטרך לומר ש, שאשתו היא כזאת. כי זה לא עדות אובייקטיבית לחלוטין, זה עדות שקיבלה את... את אז אם אתה מקבל עדות כזאת, תצטרך לומר ש... וזה לא, לא אומרים. שאדם, למה לא משים את עצמו רשע? ולכן אנחנו נשאיר את העדות שמה. היא התחילה לחזור והיא נעצרת שמה ופלגין הדיבוע. ולא מקבלים את זה כלפי עצמו. כי אדם לא יכול... ואין לו את ה... כאילו זה ביכולת של האדם להגיד אני רשע, כלומר בזה. המקסימום שהוא יכול להגיד זה אני עשיתי מעשה כזה וכו'. אבל עוד פעם, נסות להבין למה כשאם אדם מעיד על עצמו וזה בדיני נאמנות, מה שאין כן בדיני ממונות גריידה, שזה ממש אדם אומר אני חייב לך 100,000 שקל, אז כן יש לו את היכולת להיות נאמן שהוא חייב 1,000 שקל, לא רק בדיני התחייבות, וגם בדיני על ממונו, לא בדיני ממונות לגמרי, על שורו נגיד, זה שתי ממונות שונים, אתה מצא, אבל הם נפגשים. ו... אז על, על ממונות שאתה אומר לך, בן אדם לחברו, אני חייב לך 1,000 שקל, זה ממש גדרי נאמנות. באמת הוא חייב. לא, אפילו אם הוא לא חייב לו זה, זה. כי הוא יכול... וגם אם הוא מעיד על שורו, אז הוא נאמן. למרות שהוא קרוב את זה שורו ולא יכול להעיד על הבעלוך, בחזור, בדיעבד, אם הוא מעיד על משהו אחר, אנחנו מאמינים לו. וגם אם נקבל את עדותו, והוא משים את שורו רשע, פה אין, אין את הקושי הזה שדיברנו עליו מקודם, ש, שזה, אין אדם יכול. אדם יכול לשים את שורו רשע. הוא קרוב אצל את שורו, ולכן היה צריך את ההלוך חזור הזה. כי סתם ככה זה לא היה לך, אבל הוא יכול לשים את שורו רשע. ומתוך שורו רשע, אז קיבלנו את העדות ובאמת הורגים את השור. אבל כלפי עצמו, אם תצטרך לקבל את העדות, תצטרך לומר שהאדם או אשתו או אפילו קרובו הם כאלה. והאדם, עכשיו עוד פעם מזה קצת ל... השלב השני, אחרי שאמרנו, יש פה שני תנועות. תנועה אחת שאדם יכול להסתכל על עצמו באיזשהו אופן. דווקא בגלל שאדם קרוב אצל עצמו, זה מה שאפשר לו להסתכל אצל עצמו. במובן מסוים אפילו אב האמינה כזאת שהוא יכול להפליל את עצמו, לא כשהוא יספר על עצמו, כשהוא יספר על מישהו אחר, הוא יכול להסתכל על עצמו. אבל, ברמה מסוימת, אם נצטרך לקבל את זה, אם נצטרך לקבל את הסיפור במילואו, אז זה כבר לא יהיה את הסיפור מעשה, איך הוא רואה את עצמו, הוא מעיד את עצמו, וזה אדם, אין אדם משים עצמו רשע. כי כשהנאמנות של אדם על עצמו, היא באה מתוך, לא בגלל שאין עדים, כי לא צריך עדים. הוא מספר את, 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 את עצמו, ולכן את עצמו, אדם לא יכול להרשיע. כלומר, בפעמים בחיים, אדם צריך, כן מותר לאדם לא רק להגיד שיש לו מעשים לא טובים, או יותר מזה, יכול אפילו להסתכל עליהם, איך זה בהיבט האובייקטיבי, אבל אין את היכולת לזהות את עצמו ככזה. כלומר, זה אין אדם משים עצמו רשע. אין אדם משים עצמו רשע, זה בגדרי בית דין, כמובן, קודם כל. שאדם לא יכול להכיל לעצמו, כמו שאמרנו קודם, לא יכול להרוג את עצמו, ולא יכול גם להכיל לעצמו שם כזה שהוא פסול לעדות. אבל גם בגדרים, בחיים האישיים, שיש לאדם יכולת לקבל משובים מהסביבה, ולהבין בצורה אמיתית את זה, אבל הוא לא יכול בגלל זה להגיד, אוקיי, אז אני כזה. לא ראיתי את זה מעצמי, כי בהתחלה זה אולי היה סובייקטיבי. אבל אחרי שראיתי את זה ניבט מעיני אחרים, אז אני כזה באמת. פתאום אני... לא. פלגין הדיבור. כן קיבלת את המשור, וזה יתקבל קודם כל. אבל זה לא אומר שאתה כזה. זה אני חושב, אין אדם עושים עצמו. נסכם. הסוגיה פה הייתה קצת עם הרבה דבר חוד. אחרי שראינו שיש מחלוקת, אני חושב, בין רשי לרעבד, אז היה פה שלבים בסוגיה, השלב ראשון, שלב רב יוסף, בוא נגיד השלב הקל, ההגיוני, שלא רוצים לחלק עדות, ואין פלגין הדיבורה ועדות שבטלה מקצתה בטל כולה, ולכן הוא רשע לעניין זה שנוכל להמשיך לשמוע את סיפורו. בא רב ואומר, הגמרא, רב, כמה דברים, אדם קרוב אצל עצמו, אין אדם עושים עצמו רשע. מה עם אשתו? פלגין הדיבורה. יש פה כמה שלבים, שמראים לנו שזה לא ככה, שאפשר לקבל עדות כזאת. ופה ראינו שתי הראשונים, שלב ראשון זה היה שלב ראשון של להתגבר על ההבנה הראשונה של רבי יוסף, להתגבר או לחלוק עליה ולהגיד שכן אפשר לקבל את העדות בחלק האחרון. על ידי זה ש... אבל הגרסה הזאת היא גרסה מצומצמת יחסית, כי לא נותנת שום לגיטימציה בכלל לעדות של אדם על עצמו. בין אם נבין בגדרי האדם, או בין בגדרי עדות שצריך משהו אובייקטיבי, והאדם כלפי עצמו זה מתחיל ונגבר בסובייקטיביות. כמעט הייתי רוצה להגיד, כמו המערין בן לב, שזה גדרי התחייבות, או גדרי נדר בייסורים, אין פה שום... ולכן, לעולם,
אין דבר כזה, עדות שבטלה מקצתה בטל כולה, ופה אין עדות. שוב, אם זה בבית הפורמלי של העבד, ואם זה בבית הפסיכולוגי, הוא לא התכוון. אנחנו אומרים לך, הוא לא התכוון. הוא לא התכוון להעיד על עצמו, אין דבר, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה מתחילה מזה שאין לי בעיה בחלק השני. לא שאני אומר, עדות שבטלה מקצתה לא בטל כולה. כי מה שהוא מעיד לגבי משהו אחר, הוא מעיד. ועד רבה, עדות שהתקיימה שם, יש מצב לגמר, יש הווה מינה, מה? אולי זה למסקנה בסוף גם בשורו שם, שתתקיים עכשיו בשאר, בגלל שכל מה שאדם קרוב פסול לעדות, בדיוק הפוך קצת מרעבד, יש שם עדות, פסולה. אל תגיד אין עדות, אדם שהוא קרוב הוא לא, עדות, פסולה. מה היה חסר? חסר רכיב האובייקטיבי, כלומר. וזה על ידי שאדם מספר למשהו, מספר משהו אחר, נמצא, או אנחנו בדין, או נמצא שאנחנו מבינים, יכולים להתגבר. ולכן עקרונית, אדם קרוב אצל עצמו, זה יכלתי, אבל פה אומר רב, אבל אין אדם עושים עצמו ראשם. כי אם תקבל את העדות, בחזור, עוד פעם, אתה בדיעבד רוצה להסתכל על את האדם, אתה צריך עכשיו לספר את הסיפור שלו, אתה כבר קובע, כל עוד אדם מעיד על מישהו אחר, הוא מעיד על הסיפור, על מעשה שהיה. אבל כשהוא מעיד על עצמו, לרצוני, ואחר כך מרחיבים זה גם משתה, הוא אומר, מי אני? ופה בית דין לא רשאי לקבל את זה, כי האדם גם לא מסוגל להעיד על דבר כזה. אם אנחנו מבינים שהוא לא במחלה, ואם במחלה הוא לא שפיט, כלומר. ולכן, פה אנחנו מפלגים את הדיבור, אלא אם כן נמצא מקום שבו אין בעיה שהוא ישים את עצמו רשע, כלומר, וזה לגבי שורו. שם אז רק נעצר, לא כמו רעבד בקרובים. שם זה נעצר לגבי שורו, שגם אם ישים את עצמו רשע, ממילא זה גם מראה על טיב הקרבה שביניהם. זה לא, זה כבר קרבה יותר מרוחקת שאפשר לשים את עצמו רשע, ולכן, גם אם הוא לא נאמן על שורו בלכתחילה, אבל אם יהיה את הנאמנות הזאת, אז אדם שים שורו, ואין את ה... זה לא סותר את המנגנון, הסינגור העצמי הראשוני, שאדם נולד איתו, וטוב שכך, שמה שעוזר לו, שומר אותו מכל רע, שהוא טוב, שהוא אדם טוב. כמו שרואים, ממש כמו בחינוך זה, מעשים רעים וזה, ופה רואים את זה בסוגיה, שאת זה אנחנו לא מקבלים. בית דין לא רשאי לקבל, ואדם לא רשאי לטעון על עצמו, להכיל על עצמו שם כזה בזה, ולכן מפלגים לנו פה את הדיבורה, ואדם נאמן על הדברים אחרים, אבל לא נאמן כלפי עצמו לשים את עצמו רשע. זה אדם קרוב אצל עצמו, זה דווקא כן מאפשר לאדם לפעמים להתנהל עם עצמו בצורה אובייקטיבית, אבל מכאן ועד להגיד, אוקיי, אז אם אובייקטיבי, אז בוא נלך עם זה כבר. אז אני כזה, באמת אני כזה. הייתי כל הזמן בסובייקטיבי, ברגשי, בנדרים, במחילה, פתאום ראיתי את עצמי. אוקיי, אז אני כזה. ראית את עצמך, ראית את מעשיך. אבל אנחנו לא יכולים לקבל את זה, אז אתה כזה, עם השם הזה, אז אתה פסול לעדות, אז אתה אולי חייב מיטה, זה, אין אדם עושים עצמו רשע. זאת אומרת, היכולת ללכת ולחסור, אבל בלי לקבל את זה בצורה המלאה של זה, אלא לאיזה עניין שצריך ללמוד מזה. בדברים, לגבי שורו, שם, לגבי זה, בדברים שהם יותר שם, להגיד שבאמת שורו זה כאילו מעשיו. שם באמת צריך לבאר, וביארת את השור, שנרבה שם את כל ה... טוב, נצא.